הסיורים שלי לאחרונה. מי שזוכר את המדריך של ציור צורות ראשיתיות למען יצירה אומנות רחבה יותר, להפוך 2D לתלת מימד. אתגר. אפשר לראות. Lines, שזה קווים שמבטאים ויזואלית יפה. זה עץ שראיתי במדריך ביוטיוב, אחר כך עשיתי עץ יותר. זה התחלה, זה ניסיון. זהירות, בואי כבר. יש כאלה שדווקא מתי שהם עושים כביכול משהו מסוכן, הם אומרים לעצמם זהירות. היא קופצת ואומרת לעצמה זהירות. הנה זה הבית, זה העץ שמהניסיון שניסיתי במדריך לצייר גם. פה זה נראה יותר, קצת יותר מתקדם. ויפה. זה מתי שאפשר לראות את זה בהסתכלויות מספר, לאו דווקא באופן ראשיתי, אלא למשל אחרי רכיבה או כאשר זה נראה כמו לוויה. כאשר הסוס חפץ, זה ידוע שסוסים יש להם גם רגשות והם מתגעגעים למקומות, ומתי שהם מתקרבים לפעמים הסוס קשה לו לעצור. פנדה. תראה את זה. מה זה? יוסי, אני מטו. אני אלוף ו... כמה כיוונים, לאו דווקא באופן אחיד ומשעמם, אלא שאפשר לראות לפעמים בציור עוד כיוונים שנראים. ותודה לספר. פעם אמרתי לעצמי, אני מצייר בהשקעה קפיטורה. או משהו כזה.
שמח לשתף ממני יוסי אב.